קצת פריצה בתוך המודל של עמותת כמוך, מה שאתם רוצים. וגם אם תמצאו, אני גם אתקן אותו. עדיין לא מצאו. וכולם שואלים אותי את השאלה, איפה הקאץ'? באמת, בגלל העוקץ. זה שעקץ, זה שחייך. ואני עברתי כמעט עוקץ בתקופה האחרונה. עם איזה אחד שהתחזה. אבל מאחר והוא עדיין לא הואשם, אני לא יכול לדבר. טוב, עוד מעט. היה בעיתונות, תקראו. אמרתי לא עוקצים, כי אני כמו הקברן. הוא עם הדבורים, משחק, בלרינה, מוקד, אני אוהב מאוד לרקוד, אם יש לי קודים, תקראו לי. הוא אוהב לשחק, הכל בסדר. ולא, העוקץ עוקץ. אז בגלל העוקץ, בגלל העוקץ, יש את השאלה באמת הטריוויאלית, שרק בישראל זה קורה, איפה הקאץ'? אז אני אומר לכם, בעמותת כמוך, אין קאץ', אבל יש טריק. הטריק, הנה, תקשורת בין אישית. אתם רואים? אני משתמש בטריק בשביל להגיע להמונים. תקשורת בין אישית תמיד חושבים אחד על אחד. לא נכון. תקשורת בין אישית זה אחד על אחד, אחד על קבוצה, קבוצה על קבוצה, המונים על המונים, עם על עם. אפשר לעשות שלום בתקשורת בין אישית, דרך אגב. מה לעשות? יש לי כמה מנהיגים שמפריעים לי. כשאני אוציא אותם, הכל יהיה בסדר. אני אנטי מנהיגות. למה? רק במודל של עמותת כמוך. אני לא אנטי מנהיגות, צריך מנהיגות. בעמותת כמוך, שזה המקום שאין בו עקיצות ויש בו טריק, הטריק הוא מי שחווה, ההתחייבות של בן אדם שהוא נרשם לעמותת כמוך, ב-30 שניות, הוא התחייב מצפונית, שימו לב, מצפונית, אני לא בודק אותו, לתת שעה אחת מזמנו בשנה. וואו, זה קשה למצוא. שעה בשנה זה מאוד קשה, אנחנו נחייבים, עסוקים, פצים. אין לנו זמן ללמוד את התה, ואנחנו צריכים להביא את הילדים לגן, ואנחנו צריכים לחזור בזמן הביתה, כי האישה תגיד איפה היית, אולי אצל האי, וכו'. אבל אין לנו זמן. השעה בשנה אני נותן מערכת הקלות. אתם בוחרים במה? אתם בוחרים איפה? אתם בוחרים מתי? וגם לא צריך לדווח לעמותה, כי יש עיקרון מתן בסתר. צריך לכבד את כל אזרחי מדינת ישראל. עמותת כמוך נועדה לכל מי שיש לו תעודת זהות, בין אם הוא חילוני, בין אם הוא דתי, בין אם הוא ערבי, בין אם הוא בדואי, כל מי שיש לו תעודת זהות. אז אם יש עיקרון מתן בסתר, אני רוצה לכבד אותו. אבל יש מישהו שרוצה, סיגר רוצה לחוות את חוויית הנתינה ולתת אותה לכל העולם. יש לי גם במת הדעות. Welcome. מאמר, להגיד מה קרה, לוקחים פורום, איך היה לכם בפורום, הפקת פתחים, היה גם מפגש נהדר, יהיה גם אחד שיגיד מפגש נהדר, אחרים לא יגידו, תשמע, זה לא עסק, אתה מדבר יותר מדי, ואני אגיד, נכון, אבל הנקודה היא שיש פה דן, אז יש פה טריק, איפה הטריק? כי זה היה קל? לא, הטריק הוא שמי שחווה את חוויית הנתינה של אותה שעה, מסכנה, בעצם נדבק בווירוס החיובי. כל אחד מכם שעוסק בנתינה מתישהו, יודע שבאהבת לרעך כמוך, הפירוש דודו אומר, קודם אתה צריך לאהוב את עצמך. אגואיסט, אבל על עצמך. אם אתה אוהב את עצמך, אתה יכול לאהוב את חברך. פשוט, אם אתה לא אוהב את עצמך. יש קושי לאהוב את חברך, כי אתה לא יודע אפילו מה זה מושג אהבה. אז נדון בזה, נתפרד ונתפלסף עם זה, וזה לא זה מה שהתכוונו. אז לא התכוונו. לקחתי את מה שהבנתי, הכנסתי את זה פה לאיזושהי נוסחה, ואני רוצה לזרום. אז נזרום. אז לא קרה כלום, אז נעזוב את האהבת לרעך כמוך. נזרום עם הנקודה שברגע שאנחנו חווים חוויית נתינה, שהיא עושה לנו טוב, בוודאי ובוודאי שאנחנו נרצה לעשות 1,000 שעות. כי אנחנו בהתמכרות, חבר'ה, התמכרות זה דבר שלילי ביותר. לא משנה במה התמכרות שלילית.